אני רוצה לומר להורים, לאבא ולאמא, יש פה אולי 10,000 איש, לאחים, כי האבן הפרטי שלכם הוא האבן של כולנו. הוא האבן של כנסת ישראל. מכיוון שכאן זה בית המדרש של הרב, עליו ושלום, אני רוצה להזכיר דבר ששמעתי ממנו, כמדומני בהלוויה של הרב ליברמן. הוא אמר את הפסוק מישעיהו ואת הגמרא שמורשת על הרשם. הפסוק אומר, תחת הנחושת אבי זהב, אחרי שנחרבה ירושלים ויצאנו לגלות, אפשר לבנות אותה מחדש יותר טוב. תחת הברזל אבי כסף, תחת העצים נחושת, תחת האבנים ברזל אפשר לעשות בית מקדש יותר גדול, אפשר לעשות הכל הרבה יותר בנוי ומשוכלל. אבל אומרת הגמרא, תחת רבי עקיבא וחבריו, מה מביאים? מה מביאים תחת יהודה? מה מביאים תחת החברים שלו? מה מביאים תחת ממשיכי דרכו של רבי עקיבא? מה מביאים תחת תלמידם שדמם נשפך כמים? ועל זה אומרת הגמרא, אומר הקדוש ברוך הוא, וניקיתי דמם, לא ניקיתי, אי אפשר. יש שינויים בכל מיני דברים, וזה אין. והשם שוכן בציון. כמה שישימו אותם בכלא, זה לא מרפא כלום. וכמה שיענישו אותם, גם יארגו אותם, יתפסו אותם, זה לא עונה, לא פותר שום דבר. והשם שוכן בציון. גדולתם של ישראל, השראת שכינה בירושלים, השראת השכינה בבתי המדרש, בהר ציון. זה מה שמסיר את כל החושך. זה לא מעט מן האור. זה אורו של עולם. שהוא מסיר את כל הרשעה ואת כל החושך ואת כל הטיפשות. וכל הנבזות והאכזריות, כל הפרעות שלהם, כל האכזריות האינסופית. אנחנו מתפללים ואומרים ברגעים האלה, ריבונו של עולם, והשם שוכן בציון, יהי רצון במהרה בימינו אמן.